ואני, וחבל, בגלל שפעם אחרונה שה-GPS עבד הייתי ב-3300 ועליתי בחתיכת טרמיקה של פלוס 3 פלוס 4 אולי פלוס 5 ועכשיו אין לי GPS ויכול להיות שישבר היום סי הגובה ולא נדע, אלא אם אחד הווריואים מקליט את הגובה ואני לא יודע. עדיין ליד אין עובדת תופס גובה בטיל, הנה אין עובדת בזכות טרמיקה שפשוט עולה ועולה ועולה והג'י-בי-אס כרגע עובד, אז בכלל מה טוב. אני חושב שדרכי למדבר, מדבר צין, נחל צין בלית ברירה, יש לי 25 רוח מערבית. זה קצת מפחיד, אני טס פה מעל ירוחם, הרוח לוקחת אותי בדיוק אחורה מהכיוון הזה של ירוחם, זאת אומרת לכיוון מזרח. הנה המפעל גרעינים, זה המכתש הגדול, אני צריך להתחיל לטוס לכיוון דימונה, שם. בשביל זה אני צריך גובה. אני יכול לטוס עד המכתש הגדול, עד הקיר של המכתש הגדול, ואם אני אגלה שאני לא מצליח אז אני אנחת במכתש הגדול, אבל אני לא רוצה להגיע לכור גרעינים, אני לא רוצה להגיע לכור גרעינים. עובד לי דימונה ירוחה כור גרעינים, אני באיזה 1600 מטר, הצלחתי להשיג קצת גובה בירוחם, לא הרבה, אבל אני שומר גובה יפה, אני כל פה מחזיק אותי נהדר. לא מספיק, לא מספיק, אני צריך להיות מהצד הצפוני של הכביש הזה. וואי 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 וואי